פתרון מבחני מעט, קיץ 2000, שאלה מספר 2. במדידת זרם חילופין של עומס בעל אופי אשראי, התקבלו התוצאות הבאות. ההספק P 34 וואט, הזרם I 3 אמפר, והמתח U שווה ל-24 וולט. בסעיף א', שואלים מהם ערכים של XS ו-RS, המציגים את העומס באמצעות מעגל תמורה הבא. בסעיף ב', מהם הערכים של XP ו-RP, המציגים את העומס באמצעות מעגל התמורה שנתון. בסעיף ג', איזה מרכיב של מעגל קובע את הדירות בהפעל המעגל. נפתור את התרגיל. בסעיף א', שואלים מהם ערכים של RS ו-XS, המציגים את העומס באמצעות מעגל תמורה טורי. אם כן, נתנו לנו נגד RS בטור XS בין הדקים A ו-B, שבו נמדדו הנתונים שנתונים בשאלה. ההספק P 34 וואט, הזרם I 3 אמפר, והמתח U 24 וולט. על פי הנתונים של המתח וזרם הכללי, נקבל את הערך של העקבה Z. לפי חוק אוהם, Z שווה למתח U לחלק לזרם I. המתח U נתון לנו 24 וולט, והזרם I נתון לנו 3 אמפר. לכן Z שווה ל-24 לחלק ל-3, ונקבל שהעקבה Z שווה ל-8 אוהם. על פי ההספק P, נוכל למצוא את ההתנגדות של RS. ההספק P בנגד RS שווה לזרם בריבוע כפול ההתנגדות RS. לכן RS שווה ל-P לחלק ל-I בריבוע, שווה להספק P 34 וואט לחלק לזרם 3 אמפר בריבוע. נקבל ש-RS שווה ל-3.778 אוהם. על פי משולש הקוות של מעגל טורי, המשולש הוא ישר זווית, ולכן לפי משפט פיתגורס, היתר Z בריבוע צריך להיות שווה להתנגדות RS בריבוע ועוד XS בריבוע. לכן XS יהיה שווה לשורש של Z בריבוע פחות RS בריבוע. Z מצאנו 8 אוהם, לכן יהיה שורש של 8 בריבוע, פחות RS שמצאנו 3.778 אום, כלומר 7.778 בריבוע, ייתן לנו ש-XS שווה 7.052 אום. בסעיף ב' שואלים מהם הערכים המקבילים, כלומר RP ו-XP, המציגים את העומס באמצעות מעגל התמורה הבא. כלומר יש לנו כאן מעגל RP ו-XP במקביל בין הדקים A ו-B. על פי הנוסחאות בחוברת נוסחאות של הנדסאים, RP שווה ל-RS בריבוע ועוד XS בריבוע, כלומר ההתנגדות הטורית בריבוע ועוד ההיגב XS בריבוע, לחלק ל-RS. RS חישבנו 3.778 אום, ב-XS חישבנו 7.052 אום, לכן RP יהיה שווה ל-3.778 בריבוע ועוד 7.052 בריבוע לחלק ל-3.778. מהחישוב נקבל שה-RP צריך להיות 16.94 אום. לפי חוברת הנוסחאות של הנדסאים, XP צריך להיות שווה ל-RS בריבוע ועוד XS בריבוע לחלק ל-XS. כלומר זה יהיה שווה ל-RS 3.778 בריבוע ועוד XS 7.052 בריבוע לחלק ל-XS 7.052. זה ייתן לנו ש-XP שווה 9.076 אום. בסעיף ג' שואלים איזה מרכיב של מעגל החשמלי קובע את התדירות בו יפעל המעגל.
המרכיב הקובע את התדירות בו יפעל המעגל הוא התדירות של מקור המתח יו.